יפו, יולי 1920. באחד ביולי הטילה אוניית המלחמה קנטאור עוגן מול נמל יפו. אל היבשה עלה לבוש מדים צחורים, חגור חרב, הנציב העליון, סר הרברט סמואל. בזאת נפתחה תקופת המנדט הבריטי בתולדות ארץ ישראל. זו הייתה שעתה הנאה ביותר של התנועה הציונית. האימפריה הבריטית האדירה התומכת הייתה בשאיפות העם היהודי לכונן מחדש את ביתו בארץ ישראל, ולשם הצלחתה של התוכנית מינתה את הרברט סמואל, יהודי וציוני, למושל הארץ. התנועה הלאומית של ערביי ארץ ישראל הייתה בחיתוליה ולא הייתה מסוגלת להפריע. אילו רצו, יכלו היהודים לשוב בהמוניהם אל הארץ המובטחת, ואולי היו מספיקים להקים את מדינת ישראל בטרם השואה. דבר זה כידוע לא התרחש. באותו חודש, יולי 1920, יצא נשיא ההסתדרות הציונית הדוקטור חיים ויצמן בקריאה המפורסמת: עם ישראל, אייכה.